אדם צריך תמיד להסתכל קדימה, לא להסתכל אחורה. אהיה שלחני עליכם, אהיה, שם השם אהיה, תסתכל על העתיד, על האהיה שלחני עליכם. לא להסתכל על אחורה, אדם שמטפס על סולם ומסתכל אחורה הוא ייפול. תסתכל תמיד קדימה, אהיה, תלך קדימה, תפסיק, תעזוב את האחורה. מי שחי תמיד, מה עשיתי, כמה עשיתי, איפה עשיתי, למה עשיתי, הוא חי בעבר, הוא מאנשי העבר, תהיה מאנשי העתיד. אני אעשה, אני אפעל, אני אשיג, אני אבנה. אל תחיה את האחורה, חייב את האחורה. אם אין את האחורה, אין לאדם כוח ללכת קדימה. אבל אל תהיה מאנשי העבר, תהיה מאנשי העתיד. לא כמו אותם אנשים כל היום, סבא שלי וסבתא שלי וסבא שלי. הלוך ילך הוא בחור נושא נשך הזרע, בו יבוא ברינה נושא עצמותיו.